פרשת ויחי, תפשין פי דלד. והני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. הוא אומר התרגום אונקלוס על המקום, דינסיבית מיד הדמוראי בצלותי ובבאותי. הוא לא מתרגם בחרב ובקשת, הוא מתרגם בתפילה ובבקשה. למה הוא לא מתרגם את זה כפשוטו, בחרב ובקשת? כי כתוב בחרבי ובקשתי. מה הוא מדגיש? זה חרב שלי? ואם זה חרב של אחרים, מה זה משנה? מה המשמעות? מה יעקב אבינו בא להדגיש פה? חרב שלי, קשת שלי, זה הוא בא לרמוס כאן שיש פה חרב מיוחדת. וקשת מיוחדת, מה זה? זה התפילה שלי, הבקשה שלי. אבל למה הוא לא אומר מפורש? תגיד, שלקחתי מעד האמורי בתפילה ובבקשה, מה פתאום אומר חרב וקשת? למחת מלחמת יום הכיפורים, סיפר לי הגאון רב צבי אלפרין, שליטה, נכנס רבי חזקאל אברמסקי, כשהמצב היה מאוד מורכב, אחר כך ראו ניסים ונפלאות, אבל בהתחלה המצב היה מאוד לא פשוט, במלחמת יום הכיפורים, הסורים הגיעו עד מעל הכנרת, מעל טבריה. היו ניסים ונפלאות שמצרו שם, יכלו גם להמשיך לתוך טבריה. הוא נכנס עם הילקוט שימוני על תהילים פרק למדי, והקריא לכל הבחורים אסלבודקה. לדוד ריבה השם את יריבי. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, אם אין אתה עומד עליי, אין לי מי יעמוד עליי. ראה מה עושים לי. ריבונו שם, תראה מה שעושים לי. ראית השם הוותתי, כמה מתעללים בי, כמה מציקים לי. ראית בי נקמתם, שמעת חרפתם, אתה שמעת. אתה עמוד על ימיני. אמר, אבל לנו עזרת מצר. אומר המדרש, עבד בשר ודם אומר לבעליו, אדוני, ריבה את אויביי וצא לכם עמו. אדם אומר לבוס שלו, לאדון שלו, לך אני אשב פה, אתה תצא לקרב, לך אתה תלחם במקומי. זה מה שדוד המלך אומר לקודש ברוך הוא. אני אשב פה ואתה לך תריב עם האויבים שלי. מה אומר לקודש ברוך הוא? אתה צודק. אני אעשה את המלחמות. אני אלחם עבורך, אבל יש לי תנאי אחד. תנאי אחד, מה? אמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, עסוק בתורה ואני נלחם מלחמותיך. וכן משה אמר, על כן יאמר בספר מלחמות השם, אתם עסקתם בספר ואני נלחם על ידכם. החזית עוברת, אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, וגם משה רבינו אומר, אתם יודעים איפה עובר החזית? בבתי כנסיות ובבתי מדרשיות. זה מה שיעקב אבינו מדגיש כאן ואומר, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, הוא לא מתפילה ובקשה, הוא רוצה להמחיש לנו ולהסביר לנו, נכון, יש F-16 ויש טנקים ויש טילי חץ, יש הכל, אבל מה שמפעיל את כל המנגנון, מה הדלק של המנועים של ה-F-16, של הטנקים, מה מפעיל את הכל? עצלותי ובבאותי. צריכים לעשות ההשתדלות, וצריכים לעשות את זה טוב, אבל יש משהו שמפעיל את כל המערכת. מה מפעיל? תדעו לכם. מה שמפעיל את החרב ואת הקשת, זה עצלותי ובבאותי. זה התפילה, הבקשה והתורה. זה מה שנותן את כל העוצמות במלחמה. זה היה בתחילת המלחמה, מלחמת יום הכיפורים. בהמשך, סיפר לי תלמיד מישיבת איטרי, שנכנס שם הגאון רבי ינקל גלינסקי, ממש קראו ניסים ונפלאות, הוא מספר לבחורים דבר מדהים, שהרי אריק שרון סגר את הקשר למטכ"ל, ועל דת עצמו החליט לעבור את תעלת סואץ לתוך מצרים, לחצות את התעלה. וכל החטיבה, כולם, אחרי אריק שרון לתוך מצרים. פתאום אומרים למפקד, לשרון, שיש טנק אחד שדומה מנוע באמצע התעלה. הם לא ידעו מה זה, מה קרה? אולי תקלה או משהו אחר, מה קרה? כולם נוסעים, אחד נשאר. הוא יצר מיד קשר עם המפקד של הטנק, הוא אומר, הכל בסדר? הוא אומר, כן, מה קרה? למה אתם לא נוסעים? המפקד אומר לו, אריק, עכשיו השעה 10. 10 יש חדשות מכל ישראל. אני חייב לשמוע את החדשות מירושלים. הוא אומר, תגיד לי, אתה נורמלי, אתה שפוי? אתה מדומה מנוע כדי לשמוע את החדשות? אנחנו עכשיו פה, כאן ועכשיו מייצרים את החדשות. עכשיו כאן.
בתעלת סואץ מייצרים את החדשות. אז אתה מדומם עונה כדי לשמוע חדשות מירושלים? החדשות הם פה, הם פה. אמר רב ינקלה גלינסקי, לפעמים בחורים יכולים באמצע ללמוד, או יש להם זמן ללמוד אחר כך, לא, חדשות, קווי נייס, שומעים פה, שומעים שם, מבזבזים שעות. אדוני, עכשיו אנחנו מייצרים פה את החדשות, בבתי כנסיות, בבתי מדרשיות, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, בצלותי ובבאותי, כוח התורה, כוח התורה, כוח התפילה, זה נותן את העוצמות, פה, כאן ועכשיו מייצרים את החדשות. אז אתה עכשיו לוקח, סוגר את הגמרא, סוגר את התהילים, מתחיל להקשיב לכל קווי הנייס, ראית את הכותרות בעיתונים, קלטת את העיקרון, לא חבל על הזמן, יש לך עוד שעה שאתה יכול ללמוד, לתת עוצמות, שיצליחו. אתה מחזיק עכשיו מכשיר, ואתה רוצה לשמוע עכשיו שעה בערב, רוצה לשמוע חדשות. שעה, שעה. יש מישהו שיהיה על ג'יפ, איש מילואים, יהודי בן 40, שאשתו עכשיו בפחד מוות, בפתח תקווה, או לא יודע איפה, בחיפה. אמא לחמישה ילדים בבית, שבעלה יחזור על הרגליים ולא בארון. איזה לחץ אטומי. והוא יושב על ג'יפ, ואותו מחבל עם מחשמו, עומד על איזה גג שם בעזה, ויורה כדור למכוון לראש של אותו חייל. ואתה עכשיו עומד עם מה? להקשיב עכשיו לרדיו, להקשיב לכל מיני תוכניות, קווי נייס, או רגע, רגע, רגע. יש אנשים שנלחמים עכשיו. הם צריכים דלק. אתה שם בצד את כל העיתונים, לוקח משניות, מתחיל ללמוד. לוקח דף גמרא, מתחיל ללמוד. חוזר על הדף היומי. אתה עייף, מתחיל להגיד תהילים. באותו רגע כדור, סתה, הגיע לגג של הג'יפ ולא בראש שלו. אתה הצלת אותו. אתה הצלת אותו. ככה צריכים להסתכל על הדברים. זה מה שיעקב אבינו מלמד אותנו. טנקים, מטוסים, הכל נכון. אבל מה מפעיל את כל המנגנון? מה מפעיל, איפה החזית עוברת? בבתי כנסיות, בבתי מדרשיות, בצלותי ובבאותי. התקשר אליי. עברי חשוב מאוד, מאוד, מכולל פונוביץ'. רבלי מלך אוירבך, שליטה, יש לה אחות במיאמי. התקשרה אליו ביום ראשון, חף א' חשבן, עכשיו תפשין פי ד'. והיא אומרת לה שיש לה שכנה חברה, שרוצה לתרום כסכום מכובד למערכה, למלחמה. שיבדוק לה למי, ואיך, למי חסר כסף. הוא אומר לה, לקח לי כמה ימים, בדקתי. התקשרתי לאחותי למיאמי, אמרתי לה, תגידי לשכנה זקה. זקה עשו עבודת קודש, חסר להם הרבה כסף, הם באמת עכשיו חסר להם, שתתרום להם. אבל תגידי לאחותך עוד דבר. זקה עושים עבודת קודש, עבודה לא פשוטה. ממש לא פשוט. אבל יש, אני מחלק עופות בכולל פונוביץ' לאברכים. מי שמפעיל את כל המלחמה עכשיו, מי שנותן את כל העוצמות למלחמה, ותסייעתא דשמיא, ושהחיילים יצליחו, מי זה? זה האברכים. האברכים. הם מתדלקים את כל המערכת. הם לומדים, בזה שהם יושבים ולומדים, זה נותן עצמות. וחובל עול מפני שמן, חובל עולו של סנחרב, מפני השמן שדלק בבתי מדרשיות, בסדר ג' בסדר ד' ובליל שבת קודש, שיושבים ולומדים. כך אומרת הגמרא בסנהדרין צדיק ד', זה נותן את העוצמות למלחמה. השמן שדולק בלילות וישבים ולומדים, אצל חזקיהו המלך. אז שתתרום גם לנו, לכולל פונוביץ'. אז היא חזרה, היא נתנה סכום פעות. זה היה ביום ראשון, יום שלישי, 2:30 בצהריים, חף ג' חשבן. היא מתקשרת שוב, והיא אומרת שבעיון שני חשבה עוד פעם, היא רוצה לתרום סכום מכובד לאברכים. וזה היה 2:30, היא לוחצת על לפני שהיא מעבירה העברה בנקאית, לפני שהיא לוחצת נותנת הוראה לבנק, היא אומרת שזה להצלחה של האחיין שלה שמשרת עכשיו בעזה. זהו, והיא העבירה את הסכום לבני ברק. לאברכי כולל פונוביץ'. אמצע הלילה, יום שלישי חף ג' חשבן, היא מקבלת טלפון במיאמי, מאחיין, והוא פורץ בבכי. הוא אומר לה, אסתי, זה הדודה שלו, הצלת לי את החיים. הקדוש ברוך הוא הציל את החיים, אבל זה התגלגל על ידך. כשהוא היה בסוכות האחרון, הוא היה במיאמי. ובכל המועד, הוא אומר לה, דודה, הילדים שלך לקחו אותי לבית כנסת, ולמדנו ביחד משניות בחברותה. למדנו משניות. ואני ידעתי עכשיו, אני נמצא פה בתוך עזה. הוא ביחידה של הגששים, עם הכלבים.
כלבי גישוש, שצריכים לתאר מבנים, הוא נמצא ביחידה הזו, והוא אומר לה, אנחנו נכנסים לתוך מבנים, לתוך מקומות בנויים, סכנת נפשות, סכנת נפשות ממשית. אמרתי, בחרבי ובקשתי, צריכים הגנה, תורה, מגנה ומצלה, אני צריך את הצלותי ובאותי, אני צריך את התורה. אז מה אני עושה? אני משנן בעל פה את המשניות, תוך כדי שאני עולה, את המשנות אני כבר מכיר בעל פה, זה לא לוקח לי מדי הרבה זמן ריכוז, ואני משנן את זה, תוך כדי פעילות, אני משנן משניות. אני מגיע לפני שאני נכנס לאיזה מבנה, שאמרו לי לתאר, אני עם הכלב ביד, ואני משנן משנה, פתאום ברח לי החצי השני של המשנה, הסיפה, נמחק לי כאילו מהראש, מהדיסק. אני מנסה לשחזר, ולא, אני לא מצליח. וזה מצבן אותי, כי אני חזרתי למשנה הזו כבר הרבה פעמים, זה לא פעם ראשונה. כאילו נמחק. ואני מנסה בכוח להיזכר, ואני לא נזכר. אז לפני שאני נכנס לדירה, למבנה הזה, לווילה הזו, לתאר אותה, אני עומד בחוץ, ממש בפתח. אני נשען על הגדר, על המפתן של הבית. אני מנסה לשחזר. והכלב מנסה לגרור אותי לבפנים, ואני מחזיק אותו. הוא רוצה להיכנס פנימה, ואני מחזיק אותו, עוצר אותו. נו, נו, מה קורה איתך? מה אתה נתקעת? ואני לא נותן לו, דקה שתיים אני עומד. תוך שתי דקות, פח, פיצוץ אדיר בחלק הפנימי של הדירה, כל הבניין עלה בלהבות. אם אני הייתי נכנס, אני עכשיו הייתי נמצא בעולם שכולו טוב. המשניות שלמדתי עם הילדים שלך, בכל המועד סוכות, הציל את החיים. תורה, מגנה ומצלה, אשר לקחתי מיד האמורי, בחרבי ובקשתי, בכוח התפילה. אני רוצה לסיים סיפור ששמעתי מרבי אלימלך בידרמן. הוא סיפר עכשיו לאחרונה, שסיפור לו יהודי מארצות הברית, שהוא חווה רגע של התרגשות ששווה אצלו מיליון דולר. מיליון דולר. הוא היה בתהליך גירושין קשה. בית המשפט שם בארצות הברית פסק לו, אני לא יודע למה, שארבע שנים אסור לו להיות בקשר עם הילד שלו. ילד קטן, ילד בחיידר, בתלמוד תורה, ארבע שנים אתה לא רואה אותו, אין לך קשר איתו. הוא אומר, איך אפשר להגיד לאבא לא לראות את הילד שלו? הגגועים אוכלים אותי, אבל אסור לי ליצור איתו קשר. מה עשיתי? הייתי עולה למבנה מול התלמוד תורה, בשעה שמסיימים את התלמוד תורה בשעה אחת, לראות אותו. מול הבית שלו יש איזה עץ, לפעמים הייתי עולה על עץ, לראות אותו. כשאף אחד לא שם לב שאני שם, אני בא רק לראות את הילד שלי. יום אחד, עבר כבר שנה, מאז הגט, אני עובר ברחובה של עיר שם, בבורו פארק, בניו יורק, ואני לא מאמין. פתאום אני הולך באופן מקרי, פתאום את מי אני רואה מולי? הבן שלי. והוא מרים את העיניים, והוא שם לב, והוא פתאום רואה אותי. הוא נתן צעקה אחת, מילה אחת, תתי! אבא! והוא קפץ עליי. והתנשקנו והתחבקנו. הרגע המרגש הזה שהילד צעק לי, תתי! אבא! זה פשוט המיס את לבבי ופרצתי בבכי. הרגע של הרגש הזה שווה לי מיליון דולר. הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עושה לנו עכשיו, הוא אוהב אותנו. אנחנו לא יכולים להבין את כל משפטי השם כי הם עמוקים, ואנחנו גם לא אמורים להבין. כמו שילד קטן לא יכול להבין את המהלכים של אמא שלו, שתופסים לו את הידיים ונותנים לו זריקות בטיפת חלב, הוא לא יכול להבין את זה. אנחנו גם לא מסוגלים להבין, אנחנו גם לא אמורים להבין. אבל מה שבטוח, שבכל הרע הזה, בסוף הוא טוב. זה מוביל אותנו על דרך המלך לקראת משיח צדקנו, או כל מיני חשבונות שמיים כאלה ואחרים, אבל ברור שביסודו הוא טוב. גם אם הוא קשה וקשה מאוד. הוא רוצה דבר אחד, אבא שבשמיים, שכולנו נצעק לו, תתי! אבא! זה אתה! אנחנו רוצים להתקרב אליך, אנחנו מתגעגעים אליך. רוצים ליצור קשר אישי איתך, קשר רגשי איתך, תעזור לנו, תעזור לנו, תושיע אותנו. זה מה שהוא רוצה, שנצעק לו תתי. כי לפעמים אנחנו מתרחקים ממנו, ולא כל כך מסתכלים עליו. את הצעקה הזו הוא רוצה. אם אנחנו נצעק אליו מכל הלב, תתי, הוא יבוא בגדול וייתן הופעה כמו שהוא יודע לתת. כמו שעשה במצרים, והרבה יותר עוצמתי, ונראה בעזרת השם בקרוב ממש, את ההופעה הגדולה, ומה שאנחנו מתפללים כבר, למעלה מ-2,000 שנים, ותחזן העינינו שנזכה, נשמור על העיניים, נזכה,
שיהיה לנו עיניים תאורות, לזכות לראות את ההופעה הגדולה, ותחזנה עינינו בשובך לציון, ברחמים רבים, בקרוב ממש, אמן ואמן.